והיום רבותיי שאנחנו מראים לבגים שאנחנו חברים שלהם, אנחנו הכי מפחדים מהם. אתה מפחד לצאת לרחוב. מי יודע איזה דאעש עומד מאחורה? מי יודע איזה סכין? מי יודע מי מתחבא שם? מה קרה? אם אין הכל כל יעקב הזה שידע עם ידי עשיו, למה יעקב אבינו מפחד מעשיו? הרי הוא שולח לו עם לבן, גרתי. אומרים חזל, גרתי תרייג מצוות שאמרתי, גרתי אותיות תרייג. עשיו תדע לך שאמרתי תרייג מצוות. הרותיי, תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. אני הלך עכשיו, הולך להילחם עם דאעש. אני אומר להם, דאעש, תדעו לכם תרייג מצוות שאמרתי. זה מעניין אותם. רבותיי, עשיו זה דאעש, מעניין אותו, תרייג מצוות שאמרת, לא שאמרת. מה זה מעניין בכלל? עשיו יודע. יעקב אבינו אומר לו, תקשיב טוב, אבא עשה לנו נדנד. אתה יודע מה זה נדנד? אני ואתה כמו נדנד. תדע לך, כשאני למטה חס ושלום, אתה למעלה. כשאני למעלה, אתה למטה. אם חס ושלום אני למטה, אתה למעלה. ואם אני למעלה, אתה למטה. המלאה החרבה, לא נמלאה הצור, אלא מחורבנה של ירושלים. לא נתמלטה ירושלים, אלא מחורבנה של צור. הכל כל יעקב ונדיים ידי עשיו. אומר הגאון מבין, איפה יודעים את זה? כי כתוב הכל כל יעקב. נו, אז מה זה קשור? אומר, שם כתוב הכל כל יעקב. והידיים ידי עשיו, שם כתוב כל בלי וב. הקל כל יעקב, שחלילה כל יעקב קל, אז יש ידיים ידי עשיו. אבל אם יש כל כל יעקב, יש לימוד תורה. איזה ידי עשיו? מי יכול עלינו? מי יכול עלינו, רבותיי? תפתחו ספר יהושע, תפתחו ספר שופטים. תראו את שחטנו אומות שלמות. תראו איזה טקטיקות מלחמה, תראו איזה ניסים, תראו איזה מופתים, רבותיי, והם לא יודעים להילחם. והם לא יודעים להילחם, אין להם שום מושג. אין להם שום עניין, הם לא מבינים במלחמה. כתוב שם בפסוק שאחרי שכפרו בשם והכעיסו אותו, היו צריכים ללמוד מלחמה. חז"ל אומרים שאם עם ישראל לא היו שולחים מרגלים, עם ישראל נכנסים לארץ ישראל בלי מלחמה. כל הגויים נופלים לפנינו. לבד. וגם את הצרעה ישלח אדוני אלוהיך בם, הדבוד הנשארים והנסתרים מפניך. כתוב בפסוק שהכנענים ברחו. לא נלחמו איתם בכלל. לא נלחמו. מה קרה? הקדוש ברוך הוא שלח אל צרעות. איזה צרעה? לא הצרעות שלנו, בקושי יש בהם שיעור כזית. שם היה צרעות מהמין הטוב. הגמרא אומרת, זה היה צרעה מיוחדת. יש דעה בגמרא שהיא נבראה לשעה. רק לאותו זמן. אותה היא צרעה בגודל של עורב. זאת היא זורקת ערס, משמה את עיניהם מלמעלה ומסרסת אותם מלמטה. מי שנתקל בה, חבל לו על הזמן. תורך פתאום כן של צרעות, רבותיי, בגודל של עורב, משהו בכמות של 1.5 מיליארד. לאן אתה בורח? ספר לי. איך אתה נלחם בהם? מה אתה עושה? חרב? לאן תברח? ספר לי. תורך אנשים רק בורחים, רק בורחים. חברים יקרים, יש לקדוש ברוך הוא חיל לאוויר. הכי טוב בעולם. אתה לא זוכר רבותיי שכשבר שולח עכשיו את זכה לאוויר של יתושים, מלאריה, קדחת, הנילוס המערבי, אני יודע מה, שולח להם, אני יודע, יש חסר לקדוש ברוך הוא איך לפרק את האויבים שלנו? בכל אורך הדרך תסתכל, בכל ספר שופטים, ויעשו בני ישראל את הרע בני השם, וימכרם השם ביד קושן רשעתיים, מיד מוסר אותם ביד איזה מלך, ואלה המלכים אשר השאיר השם לנסות את ישראל, אומרים חז"ל, מה זה? למה הם נשארו? למה הם לא חיסנו את כולם? כי ידע הקדוש ברוך הוא שעם ישראל יחטאו. ואם הם יהיו בארץ ישראל, יכנסו לארץ, ואין להם שום אחד שיעשה להם צרות, הם יחטאו בלי בעיות. הקדוש ברוך הוא ישאיר לנו פה אנשים, אומרת הגמרא, אומר הפסוק. בשביל מה? לפרק אותנו כשאנחנו לא בסדר. אשור שבט אפי. אתה לא מתנהג יפה? הנה המקל. אני מפרק אותך. אבל תביא, זה לא רק כל הדרך, וזה עד היום ככה. כל פעם שאנחנו עושים דאווינים, חושבים שאנחנו שווים, הקדוש ברוך הוא מראה לנו בדיוק כמה אנחנו שווים. אתם בלעדיי כלום. לולא אדוני שהיה לנו יאמרנה ישראל. לולא אדוני שהיה לנו בקום עלינו אדם. אומרים חז"ל, אדם זה אמן. אותו אמן הרשע, אותו רשע מרושע שקם עלינו, תדע לך. לולא השם שהיה לנו, אזי חיים בלעונו בחרות הפעם בנו. כל הגויים במשך כל הדורות. שנייה לא היינו מחזיקים מעמד. יעקב אבינו עומד בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא. צילני מיד אחי. ואחרי זה מיד עשיו. למה לא מיד עשיו מיד אחי? עשיו יותר מפחיד, לא? בנו של עולם, אני מפחד יותר מהמיד אחי הזה. זה שהוא מתנהג איתי כמו אח, כמו חבר. בוא, אני דואג לך. מהדאגה שלו אני הכי דואג. תעשה לי טובה, אל תדאג לי. זה הדאגה הכי אכזרית בעולם שיש.
זה דאגה שרבותיי שמתחת לחיוך, מתחת לשפם, מתחבא חיוך מר של אוכזר, שמחפש להפיל אותך בתוך הרשת שלו. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, הקל כל יעקב, אסבר מינן חלילה ידיים ידי עשיו,